פסטיבל אקו נפתח השבוע ומציין 32 שנות קיום ועשייה. בין חומות העיר העתיקה תוכלו למצוא שלל מופעים, תיאטראות והצגות שמגיעים מכל רחבי הארץ. קפצנו לאקו כדי לטעום מעט מן החוויה. פסטיבל זאת חגיגה שהיא חגיגה של תרבות, חגיגה של יצירה תיאטרלית. לדעתי פסטיבל אקו הוא היצירה התיאטרלית המקורית הישראלית הכי חשובה במדינה. חגיגה יפה לתרבות הישראלית, הצגות תחרות, אירועי חוצות, יריד אומנים, תערוכות, פרויקט של אומן תושב, אומנים מחול, חגיגה... השנה הגענו למעל 500 הרמות מסך בארבעת ימי הפסטיבל. אני חושב שתחת הניהול האומנותי של מוני יוסף וסמדר יערון בשלוש השנים האחרונות, הפסטיבל באמת נוגע, ממש לוקח את הדופק של החברה הישראלית. מאוד מחובר למה שקורה. יש סתירות מטורפות כמו צפירמיהו, שמדברת על בעצם על זוג מתנחלים שנולד להם תינוק ערבי, מה הם יעשו ואיך. רק הרעיון הוא מטורף. וגולת הכותרת של הפסטיבל, לפי דעתי, זה מיין קאמפף, מחזה שמאוד חששתי ממנו, של ג'ורג' טבורי, מחזה יהודי-הונגרי, שפשוט מפגיש את הרצל, רציתי להגיד פשוט נהדר, בעצם הרעיון, בכך שהוא מפגיש את הרצל יחד עם היטלר. באחת מן ההצגות בפסטיבל, אפילו תהיו קהל שבוי, תרתי משמע. חיילים יעסקו את ידינו ויסדרו אותנו בשורות, ואחר כך ייקחו אותנו על נקודת האיסוף או... שודהים. ההצגה מוגדרת כתיאטרון מסע תלוי מקום. זה אומר שיש כאן מסע, זאת אומרת, הקהל לא יושב במקום, אלא הוא מתקדם מנקודה לנקודה, וגם כל נקודה, הנוף הטבעי שלה בעצם הוא גם משפיע על מה שקורה בתוכה. זה החלק של התלוי מקום, וזאת גם סאטירה. ובגדול, התוכן הוא שחיילי נפוליאון קמים לתחייה, יחד עם נפוליאון בכבודו בעצמו, 200 שנה אחרי שהם נהרגו על חומות אקו, ומנסים להגשים את תוכניתם משכבר הימים לכבוש את אקו כצעד ראשון להיווסדה של האימפריה המזרחית בחסותה של צרפת. פרט ליופיה הייחודי של העיר, הנה עוד סיבה טובה להגיע לאקו, נתראה בשנה הבאה.